טוב, אני רוצה להתחיל בזה שמחקרים רבים שעשיתי במהלך מעל ל-12 שנים גילו שמה שמספיק להיאמר ברגע אחד יכול להישאר בתוכנו שנים. משם נוצר כל הנושא הזה של כוחה של מילה וכמה משמעות יש לזה. הגוף שלנו הרבה פעמים זוכר מילים שאנחנו כבר כביכול שכחנו, ומילים נכנסות אלינו הרבה יותר עמוק ממה שאנחנו מבינים. ראיתי את זה עם הזמן, עם אנשים שפגשתי בדרך, עם מתאמנים ומתאמנות שעברתי איתם תהליך, עם סדנאות והרצאות שעשיתי, ופגשתי אין ספור אנשים שגיליתי כמה כוח יש למילה לשנות את כל מערך התקשורת שלנו, שמתחיל קודם כל ולפני הכל עם עצמנו. אחד הדברים הכי בסיסיים שמדברים עליהם כל הזמן זה הנושא הזה שאומר שבעצם כל בסיס של כל מערכת יחסים זה תקשורת. הכל מבוסס. בתקשורת מדברים על תקשורת, יועצי זוגיות מדברים על תקשורת, מדריכי הורים מדברים על תקשורת, כל נושא המערך של כל מערכת יחסים מדבר על נושא של תקשורת. ויש מילים שאנחנו צריכים להבין שברגע שהן נאמרות לנו פעם אחת, הן עדיין פועלות בתוך הגוף שלנו, והגוף שלנו זוכר, ומשפיעות בעצם על איך שאנחנו מרגישים ומגיבים ומתקרבים ומתנהלים, וגם מתמודדים מול אתגרים ושינויים בחיינו. ומילים הם לרוב אנחנו חושבים שהן בעצם עוברות דרך רק האוזן, אבל הן נכנסות דרך המבט שלנו, הן עוברות דרך הנשימה שלנו, הן מתבטאות דרך הטונציה שאנחנו מדברים, הן מפעילות את הזיכרון, והרבה פעמים החוש השישי, שזה החוש האינטואיטיבי, הוא בעצם זה שקולט את האמת, לפני שהמוח בכלל מסכים להבין מה בעצם נאמר. הרי כמה פעמים קרה שאנחנו בעצם אומרים לנו איזשהו סוג של משפט, ולפתע פתאום אנחנו מרגישים או מקובצים או נרחבים. לרוב אחד מהדברים שאני תמיד מדברת עם אנשים בסדנאות, שאני מעבירה את זה בעצם לבוא ולהבין את המהות המשמעותית שיש לכוחה של מילה, וכמה שנייה אחת צריך לבוא ולהיות במודעות לכוח העליון הזה. מתוך המילים שבעצם יוצרות את הקונקשן הבין אנושי הזה, נוצר הנושא של ההבנה של המחקר, הנושא של חשיבות של רושם ראשוני. אז די מהכיר, קוראים לי נירית ארטין, בעלת העסק Body Speech and Mind, אני בעצם מפתחת כל נושא של תקשורת בתהליכי חיים דרך גוף, מודעות ומילים, ואני מדי יום מדברת עם אנשים על נושא של חשיבותו של רושם ראשוני. כי בסופו של יום 93% בלבד מתוך כל הרושם הראשוני שלנו זה גוף ותדר. בעצם זו תקשורת בלתי מילולית, ורק 7% בלבד זה מילים. עכשיו אם אנחנו נבין את המשמעות המאוד עמוקה שעומדת מאחורי זה, זה בא ואומר שאם רק 7% זה מילים, כמה חשוב זה לנהל את הנושא של המערך, של להבין שמילים גם יכולות להתבטאות בתקשורת הבלתי מילולית שלנו, על ידי כך שאם אני בעצם שומעת איזשהו מלל מסוים, כל התקשורת הבלתי מילולית שיכולה להתבטא בהתאם למילים שאני בעצם באה ובוחרת. אז ה7% הזה שאני מדברת עליהם בעצם מפרש את כל מה שהגוף שלנו משדר. זה נותן לנו כיוון, זה נותן לנו משמעות, זה מחליט אם נוצר חיבור או נוצר מרחק. הרי בכל מקום שאנחנו נפגשים מדי יום, בין אם זה בדיגיטלי, בפרונטלי, בשיחתי, לעוברי אורח, לאנשים שקיימים בחיינו באופן עקבי, או לאנשים מזדמנים שאנחנו פתאום פוגשים, או אנשים שאנחנו יוצרים איתם קונקשן יומי, שהם בעצם לא אנשי קבע בחיינו, יש לנו את האפשרות לעשות את הרושם הראשוני, שבעצם מלווה את התקשורת שלנו עם הבן אדם שעומד מולנו. וכשאנחנו מחזיקים מילים ישנות שמשאירות בנו טעות מסוימת, תאונות, הגוף שלנו יגיב אלינו. הנוכחות שלנו או שהיא תתקפל, או שהיא תתיישר, או שהיא תתקדם לכיוון אותו אדם שאנחנו מדברים. אז אחד הדברים שחשוב לי להבין, זה כשאנחנו משוחחים, אנחנו צריכים להבין כמה משמעות יש למילים שאנחנו אומרים לעצמנו, כל יום, מהרגע שאנחנו קמים, מההתחלה של היום, איזה מילים אנחנו אומרים לעצמנו, עם איזה מילים אנחנו בוחרים לצאת החוצה ליום, ובינו ממהרים לקום כל בוקר ולא באמת לשים יחד ולאחל לעצמנו יום שהוא יהיה יום טוב, יום שיהיה מבורך, יום של אנרגיות, ולשמוח וליהנות ולהודות על מה שיש לנו, ורובנו נכנסים לתוך מרוץ החיים, ואנחנו לא באמת בוררים את המילים שאנחנו נותנים לעצמנו, לאחל לעצמנו שיהיה לנו למהלך כל היום, ואז זה קורה שגם אנחנו הולכים למהלך היום, ואנחנו יוצרים שיחות עם אנשים שאנחנו פוגשים, שבעצם גם קובע את כל מהלך השיח שאנחנו יוצרים סביבנו. אז למילה יש המון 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 כוח, וברגע שאנחנו נהיה מודעים למילים שמקדמות אותנו, למילים שמפתחות אותנו, למילים שמצמיחות אותנו, למילים שמעצימות אותנו, הסגולה הזו, המאוד מאוד גדולה, שהיא מודעות לכוח, יכולה לשנות לנו הרבה מאוד
הזדמנויות ולהוביל לדרכנו הרבה מאוד דברים טובים שיכולים לקדם ולפתח אותנו מתוך נושא של המודעות בלבד. אז הבקשה שלי, תחת הסגולה שלי, היא שאתם מתחילים את היום שלכם, תהיו מודעים למילים שאתם רוצים לבחור שילכו איתכם היום. החל מהמילים שאתם אומרים לעצמכם כל בוקר, עד למילים שאתם מסיימים איתם את היום, ועד למילים שאתם מתקשרים ושומעים אותם ומעבירים אותם במהלך כל היום. אז תודה רבה, זה היה כוחה של מירה. וואו, נירית, הזכרת לי כמה זה חשוב. ובאמת השיח, הדבר הזה של המילה הקטנה בבוקר, כאילו לנעוץ לנו כמה מילים בתחילת היום, לנעוץ לנו את המילים האלה, עכשיו הוספת לי גם בסוף היום. נכון. אה, שינוי משמעותי, אנחנו נדבר, מעניין אותי להבין איך את משתמשת בזה.